טוב, עכשיו לסיפור המקסים הזה, יסמין בלוך חגגה החודש את בת המצווה שלה, בגלל הקורונה זה לא היה יכול להיות אירוע המוני כמו שהיא חלמה, אז היא החליטה במקום אירוע לגייס את כל הכספים שהיא הייתה אמורה לקבל בתור מתנה לטובת ילדים שזקוקים להם יותר ממנה. שלום יסמין. שלום. קודם כל מזל טוב. תודה רבה. אז ספרי כמה התאכזבת שהבנת שתהיה ברת מצווה אבל לא יהיה אירוע. ידעתי כבר שכאילו התחילה קורונה, אז כאילו, לא ממש כאילו תכננו הרבה זמן, אבל כאילו היה לנו את הרעיון ש... אז ידענו שלא היה כאילו, יהיה כאילו מסיבה ממש גדולה, אז חשבנו שאולי לעשות משהו יותר מיוחד, לגייס כסף לילדים. אז איך פנית, בעצם פנית לאנשים שאמורים להיות אורחים שלך באירוע? לקרובי משפחה וכאלה? לא, כאילו, עשיתי סרטון, וההורים שלי הם שלחו את זה כאילו, כאילו, בכל מיני דברים, וכל משפחה וחברים, הם ראו את זה, ואז כאילו, הם גם קראו את זה. וביקשת מהם מה? ביקשת מהם בעצם לא מתנה, ביקשת כסף שיתרם לאן ולמי? לילדים באלין. מה זה אלין? זה בית חולים לילדים שהם מיוחדים, ויש צוות שם שהם עוזרים להם, והם כאילו, הם כאילו גם מתכננים דברים שהם יכולים לעשות. ואני הבאתי כסף לתוכנית של המוזיקה, שזה בעצם, זה... הם מכינים דברים שנגיד שיש ילד ש... אין לו כאילו אצבעות והוא לא יוכל כאילו להזיז אותם, אז הם מכינים דברים שקל להם לנגן. תגידי, כמה כסף הצלחת לאסוף? 70,300. וואו, 70,000 שקל? כן. ואת הכל תרמת? כן. לא התחשק לך ככה להשאיר קצת בצד בשביל דברים שבא לך? לא. ואני מבינה שבמשפחה שלך זה משהו שעובר בירושה, כי אתם כבר כמה דורות שבעצם חוגגים בר מצווה ובת מצווה ותורמים למקום הזה. כן, לא, זה סבתא רבתא שלי, סבתא שלי, אבא שלי ועכשיו אני. וואו. מדהים. איזה יופי. ואיך התחושה הזאת להיות במקום הזה של, יודעת, של לתת? כן, הרגשתי שגם תרמתי, אבל גם השגתי הרבה דברים. ברור, המתנה הכי טובה זה לתת. יותר טוב מלקבל. את מהממת. את והמון המון מזל טוב. תגידי רגע, את אוהבת נינג'ה? כן. אז בואי כאן, רגע, חכי רגע, נסיים, כי יש לנו פה, מה זה אלופי נינג'ו תכף? אז אולי, את יודעת, אולי תתקילי אותם. בוא, לא צריך להגזים, אני רץ פעם פעמיים, לא נינג'ה. לא נינג'ה. טוב, יסמין, המון המון מזל טוב, ותודה רבה. תודה רבה. תודה. טוב, הערב אחר.